שלומכם? מעיין בן ברוך, מעניין. מעיין, יש לנו תקרית סמלה. זה לא אותו צבע, שלך יותר כאב חורפי, לא, שלי תקרי. יותר קיצי ו... לא, לא, תקרית. לא? טוב, נעבוד על זה פעם הבאה, אני מתנצלת. אני גם, כן. אתה גם, כן, אתה גם בבית. אני גם בעיניים, כי... הוא, אני אגיד לכם מה, החום הזה שמתחיל להגיע אלינו, והימים הכיפים האלה גורמים לנו קצת להתחיל... זוועה, איזה כיפים. אני סובל. אה, נכון, אתה אוהב חורף. אני לא מבינה אף פעם אנשים כאלה. לא משנה. אני אוהב קיץ, אבל כאילו, לא באביב. כל השנה, שיהיה יום חורפי אחד. קיץ באופן מוחלט. חברים, השבוע עוד לא נגמר, וכבר קרו בו הרבה אירועים מעניינים, ואנחנו נתחיל בסדר כרונולוגי ביום ראשון, רגע אחרי הניצחון של הפועל באר שבע על מכבי תל אביב. משה ממרוד, בעלים של חברת אדירה, נותן את החסות הראשית של הפועל באר שבע, אירח את אלונה ברקת, הנהלת הקבוצה, השחקנים והצוות המקצועי, להרמת כוסית חגיגית לכבוד הפסח. אתם רואים פה את אסי רחמים, כולם היו שם. המשפחה הזכירה, כמו שאתם רואים, שירותי עיצוב לבית באווירת הניצחון ובאווירת החג, הכל באדום, פרחים, כדורים, שוקולדים עם השמות של כולם, היה באמת באמת מוקפד. האירוע עצמו כלל ארוחת שף מפוארת ונאומים של אלונה וממרוד. ממרוד סיפר שם כמה הוא מתרגש לראות את קבוצת הילדות שלו מצליחה ונותנת הרבה כבוד לעיר בה הוא גדל וחי רוב חייו. כולם שם היו באווירה טובה, כמו שאתם רואים, אחרי שהם אכלו ונהנו. אז מבחינתי, האמת, התמונה הזאת, אני מתה עליה, שהיא מחבקת ככה את בוזגלו. תמונה כמו של... אל תלך, אל תלך. אל תלך, בדיוק. קצוף קצת מפוחד וחמוד. היא רואה את ג'ורדי מתקרב אליה. אז האמת, די מוערך האירוע הזה בעיניי, ככה קצת יותר מחבר את השחקנים להנהלה ולהפך. זהו, ואנחנו נעבור ליום שני, יום לאחר מכן, התקיימה השקה של מותג בגדים שנקרא פינגווין. ברק בחרו לי גרינר. משהו כזה. מתי הוא מאמן? אז זה התקיים בבר תל אביבי, מותג האופנה פינגווין, מדובר בחברה אמריקאית, אתם רואים פה את השולחן מאמנים השווה הזה? זה מפגש פסגה. נכון, מפגש פסגה עם ברק בחר, שרון מימר, חיים סילבס, סלובודן דראפיץ', שגם שחקני האלופה, אוחנה וזריאן, חנן ממן, תכף תראו אותו, גם קפץ לביקור. איפה? חנן ממן, בואו אני אתחיל לדבר עליו, שהוא כאילו המתלבש האולטימטיבי עבורי. לגמרי, חולצה מהממת והוא תמיד לבוש בסטייל. גם איציק זוהר קפץ לשתות בירה, להגיד שלום לחבר'ה. מדובר בחברה אמריקאית שיש לה גם קולקציה בריטית. אנחנו קיבלנו... למה כולם התייצבו שם? מי כאילו קשור לזה מהספורט או מי חבר של מישהו? הם פשוט הזמינו לשם גם אנשי בידור. אני פשוט דליתי רק את התמונות של אנשי הספורט. איזה מותג זה? פינגווין. אוקיי. זה חברה אמריקאית שיש לה גם קולקציה בריטית. הקולקציה הבריטית הגיעה אלינו לארץ, ולכבוד ההגעה שלה לארץ, הם עשו את ההשקה הזאת, גם כדי להכיר לכולם... אבל בדרך כלל שכולם מתייצבים בכזאת נוכחות, סימן זה כי מישהו קשור איכשהו למישהו. החברה הזאת קשורה איכשהו לחברת לקוק ספורטיף, שגם אוהבת השחקני הכדורגל, ובכלל אנשי הספורט אוהבים... להתלבש בבגדים שלה, וגם בגדים האמת די יפים. אני ראיתי שם את החולצה, גם אני אהבתי את החולצה של... חנן ממן, מאוד יפה. עונה עכשיו לבעלי. אבל זה לא של המותג הזה, או שכן. לא, לא, לא. ראיתי שם פינגווין, כן? לא? לא יודעת. טוב. בכל אופן חולצה יפה. מבזק ימי הולדת, תגידו מזל טוב למאמן הפועל תל אביב מנחם קורצקי, שחגג השבוע את יום הולדתו 43, מזל טוב. אפילו תמונת יום הולדת לא יכלו למצוא שהוא מרוצה, או קצת מחייך. מחוייך, משהו, כן. אז ככה הוא קיבל כהרגלם, הם עשו לו לו סטטוס וכתבו מזל טוב. גם השחקן של קורצקי, טוטו תמוז, חגג השבוע יום הולדת 29. גם הוא קיבל ברכה מהחברים. מדהים שהוא רק בן 29. אבל לא רק, לא רק. אני רוצה שתראו שהוא קיבל גם אחלה עוגה לחדר ההלבשה. אתם חושבים רק שאתם יודעים לאן זה הולך להגיע. רגע, סליחה, סליחה, מה היה? זאת אימא ש... אוקיי, כן. זאת אימא. יואו! אותו לא אוהב בזבז ככה עוגות. כן. כמו שאתם יכולים לראות, הנה. תגידו, אבל מה נסגר עם העוגה? העוגה... פלסטיק. זהו, בואו אני אספר לכם עכשיו. למה העוגה לא נדבקה על הפנים של טוטו תמוז? אז יש מאחורי זה עניין. אתם תכף תראו, שומעים אותי? כן. אתם תכף תראו את אימא של טוטו תמוז, אורית,
שהיא כבר הכירה את המנהג הזה שהשחקנים בחדר ההלבשה דוחפים ככה את העוגה מלאת הקצפת לפנים של השחקנים, והיא אמרה, לבן שלי זה לא יקרה. היא התנדבה להכין את העוגה ומרחה שכבת טופי מעל שגרמה לעוגה להתקשות, וככה היא נמנעה. איזה גאונה. אימא תותחית וגאונה, וזהו. אתם רואים, היא ראתה את התמונות האלה שאני הראיתי לכם כאן בפינות שלי, אני מקווה, והיא הבינה שלטוטו זה לא הולך לקרות, לבן היקר שלה, הוא לא הולך להתלכלך. אורי, תמיד מגוננת. אז סחטן עליה. היא דרך אגב לא הסתפקה רק בתרגיל הזה, היא גם העלתה קולאז' סופר מרגש לאינסטגרם, עם ברכה מרגשת אפילו יותר. אז מזל טוב, אין כמו אימא בעולם. מזל מדהים. טוב לטוטו. באמת מזל טוב. אני רוצה... כן. גם הגיע הזמן שהמנהג של כאילו לדפוק את העוגה בפנים, מישהו עומד והכין אותה? זה עבד איזה שעתיים, שלוש, אולי בשביל העוגה. אפשר פשוט קצפת ככה בצלחת חד פעמית וגם תופס, נכון? נכון. אני רוצה מחשבה יפה. וואי, אבל איזה, בדיוק, זה חשיבה קדימה. אני חושב שזה לא כאב. טוב, אנחנו עוברים למתאגרף האגדי פלויד מייוודר, האיש שלא הפסיד אף קרב בחייו, חגג לבנו בן ה-16 במסיבת הפתעה, שווה במיוחד. הוא לא הסתפק כמובן בלהזמין כמה חברים אליהם הביתה או באיזה יום ספא מפנק. הוא שכר עבורו מועדון ענק, הזמין כמעט את כל מי שבנו ציון או זיון או איך שאתם רוצים לקרוא לו מכיר. הוא הזמין גם את הראפר האהוב עליו, יאנג טאג, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, וחשף בפני כולם את מתנת היום הולדת השווה עבר, אתם מיד תראו אותה. מדובר חברים במרצדס קופה סי קלאב 2017, מוערכת... ליום הולדת 16. ליום הולדת 16, כן. נותנים אוטו. הרכב הזה, דרך אגב, עם כל השדרוגים והכל, מוערך בכ$70,000. זה לא פעם ראשונה ככה שמייוודר נוהג להפתיע את בני משפחתו ככה עם... כן, הוא בן אדם שאוהב לחיות את החיים הטובים, אתה יכול להרשות לעצמו. כן, מני, כמו שאתה אוהב להגיד, נכון? אז... ביום הולדת 16 של הבת שלו הוא גם קנה למרצדס, וביום הולדת 15 שלה הוא קנה לבנטלי. אז... כשאבא הולך לעבודה ערב אחד בשנה וחוזר הביתה עם $170 מיליון, בדיוק. אז הוא יכול לפרגן לילדים מכוניות בגיל 15. רק מקרבות הוא הרוויח כ$1.3 מיליארד. רק מגרוף, לא מחסויות, לא מפרסומות, רק באמת הלך לעבודה, חזר הביתה והביא מזמן. אמור להיות לו הרי קרב ענק בלס וגאס עם מגרגור. נכון. אמור לשבור את כל הזמנים. כל CA, כל הזמנים של צפייה והכנסות והימורים. כולל הקרב מול פאקיהו. כן. באמת, באמת מטורף. אני רוצה לעבור לעוד מישהו שבאמת אני חושבת עליו ובא לי לפקוט מרוב שכואב לי הלב עליו כמה שהוא צנוע ומסכן, קריסטיאנו רונלדו כמובן. קריסטיאנו רונלדו, אחרי 7 שנות אבהות, החליט להביא אח לבנו קריסטיאנו ג'וניור, כן, הייתה פה איזו מחשבה באמת עמוקה על השם. אחים, וכעת הוא מצפה לתאומים. עכשיו, את הבן הראשון הוא הביא דרך אם פונדקאית שקיבלה הרבה מאוד כסף על מנת שתשמור על דיסקרטיות. וחשוב לרונלדו הפעם שהאחים יהיו מאותה האם. אז מה שחשוב לרונלדו כנראה חשוב לבריאות וזה מה שיהיה. היא הסכימה. היא הסכימה, מצפים לתאומים. אתם רואים, אימא דולורס נמצאת איתו כל הזמן ושומרת על... היא האימא? לא, היא החברה. היא החברה? כן, זאת אימא דולורס של רונלדו, אוקיי. זה החברה של רונלדו לא קשורה לילדים. היא לא, ביולוגית, היא לא קשורה לילדים, אבל היא נמצאת שם, בערך. היא נמצאת שם והיא עוזרת גם לטפל, גם עם האחיות של רונלדו נמצאות ועוזרות לטפל. את יודעת, זה בחירה ממש משונה מה שרונלדו עושה. זאת אומרת, היא לא משונה, זה ערכי, היא מעניינת, אבל היא באמת מעניינת. כאילו, למה לא להכיר מישהי להתחתן או לא להתחתן איתה, ולעשות ביחד ילדים בצורה שוויונית ו... מבחינתו, אני מנסה להבין, להיכנס למוח הזה של היצור המעניין הזה. כנראה שבשבילו יש הפרדה מאוד ברורה בין משפחה לבין מערכת יחסים, לבין עבודה. הוא ככה דואג שהכל יהיה באמת נוח. אמרו לי משהו מצחיק באוזניה, אני לא אגיד את זה, בסדר? לא, יש לך כל מיני שמועות עליו ועל החבר המתאגרף המרוקאי שלו, שהוא נוסע עליו בסופי שבוע, אני אומר. נכון, למרוקו ו... בדיוק. יש שמועות, אבל אז... יש שמועות, אבל יש בת זוג גם, ויש זוגיות קודמת. ואני לא באמת יודעת, זה שוב, זה בגדר שמועות, אז קצת קשה לי להתייחס לזה. לא, בדיוק, זה הכל, אבל... וגם אם הוא רוצה גם וגם וגם, תפדל, כאילו. דווקא בגלל הבחירה הזאת, זה אולי דווקא יכול לחזק את עניין השמועות שיש על רונלדו.
לא אני יודע. לא חושבת שזה הולך ביחד, אבל יכול, יכול מאוד להיות. מוכות. יכול מאוד כן. להיות. טוב, אז בכל אופן, ג'ורג'ינה, אם היא תחזיק מעמד, אז ככה היא תזכה להיות גם האמא החורגת של התאומים האלה, ואני אומרת, תחזיק מעמד, לא בגלל החבר כביכול המרוקאי, אלא בגלל שהיא מקבלת בזמן האחרון מכל עבר ביקורות מאוד קשות ברחוב, במגרשים ובפייסבוק, ממעריציו של קריסטיאנו, שלא מסופקים מהבחירה שלו. הם לא אוהבים אותה, הם טוענים שהיא מנצלת אותו ושהיא לא מספיק טובה בשבילו. הם אפילו, כמו שאתם רואים פה, פתחו עמוד אינסטגרם שנקרא אנטי ג'ורג'ינה, והם מעלים שם כל מיני ממים מעליבים ותמונות שלה עם עריכה כזאת פוגענית. ורונלדו לא יצא כנגד המעריצים שלו ולא אמר שום דבר. הוא נתן לאחותו שנמצאת בקשרים טובים עם ג'ורג'ינה להגיב על הדברים האלה, ופשוט היא קינתה את המעריצים בעמוד משועממים. אז מזל שיש אותה ומזל שיש את רונלדו, ואני בטוחה שהם יחזיקו מעמד גם עם הסיפור הזה. אני רוצה לעבור לתת הפינה שלי, והפעם, תקשיבו טוב, בהרכב על הספסל ומחוץ לסגל, אני כל כך הולכת להתלבש על הכתבים שלנו. חכו. חיכיתי לזה. אז בהרכב אני מתחילה עם שירי אל הג'ם. נזכיר שאת נשואה... נכון, למה? לאחד הכתבים. אני נשואה, בגלל זה לא נכנסתי אותו לפינה. אוקיי, לא, אני אומר רק צריך לומר את זה. מעל הפינה הזאת. שאת ורועי זריאן בני זוג, כדת וכדין. כדת וכדין, ולכן לא הכנסתי אותו לפינה, כי... ואיפה היית צריכה למקם אותו אם היית מתבקשת? זה הרבה מעבר לפינה. זה בנקר בהרכב, זה זהבי בנבחרת. הוא מתלבש פגז, כן? זה נכון. הוא לגמרי מודע וסטייל היסטרי. גם בחור מאוד יפה. טוב, אחרי שהבחנו אותי קצת, נתחיל עם שירי אל הג'ם, ראינו את התמונה שלה עכשיו. אז אני גם אגיד שאני כל כך מאוהבת בשירי, זה לא קשור לזה, יש לה לוק, היא אוהבת להתלבש בצורה קזואלית, וזה כל כך מתאים לה, היא גם עושה את זה מעולה, ואני אסביר לכם למה. כאן אתם רואים אותה בלבוש ספורט אלגנט. מה נתן את האלגנט, את הפקטור האלגנט? לצורך העניין, החולצה הלבנה הזאת שהיא שמה מתחת לג'קט, המגפיים הכל כחורסות האלה, היה פה שילוב צבעים, יש פה שחור, יש פה לבן, כחול וחום, ובכל אופן זה נראה מעולה. נעבור למי שנמצא על הספסל, מוטי פשחצקי, פשחה האהוב והיקר, תורידו בבקשה את הפלח הזה, כי אני רוצה שיבינו למה אני מתכוונת. הופעה נדירה, באמת, אתה לבוש פגז, אממה, מה נסגר עם הנעליים? שחוש, תקשיב, הנעליים באמת, אני אסביר לך, הנעליים כשלעצמם הן אחלה והן יפות. להופעה הזאת עם נעל שחורה, אלגנט, תסכים איתי שזה מקפיץ בכמה רמות? כיוון שגם אני אוהב קצת נעליים וסניקרס לבנות. ברגע שאני אעביר את הביקורת אופנה שלי עליך, אנחנו נראה לאן נגיד. תראה, אני לאחרונה לא יוצא מטרנינגים, אז אין לי שום יומרות בנושא. הבנתי, בסדר. אבל גם עכשיו... אז מה אני עושה פה בעצם כל הזמן הזה? למה אני פה אותה? האמת, לדעתי לא ראיתי אותך לא בטרנינג, לדעתי שנתיים כמה. אני לא, אני לגמרי הלכתי על זה, החורף הזה. אני אגיד לך מה הבעיה. חורף, לא, לא, זה מהחורף. אני אגיד לך מה הבעיה. אבל בקיץ זה נכנסי ברמודה קצרים כאלה. נכון. מהמם, מדהים. אין לי כוח, אין לי כוח. אבל נגיד אם אני רוצה... אני לא אעביר על זה ביקורת, אפילו תסלח. בסדר גמור. אוהבת אותך. אז יש פה איזה בעיה. אבל אני בעד הנעליים של פשחה. בסדר, פשחה, תקשיב לי ולא לבן אדם שיושב פה עם טרנינג, נעליים שחורות, אלגנט. מחוץ לסגל, תודה לך, תודה לך, תודה דור בלך על התמונה הגאונית הזאת. אז מעבר לזה שאני לא יכולה להעביר שום ביקורת על ההגבהה הזאת, כי אני הייתי הרי מוותרת על חלק מהזרת שלי לעוד כמה סנטימטרים, סיפור אמיתי, אבל הבעיה שלי פה, החליפה באמת מדהימה, מה נסגר עם הנעליים. זה אותו, כן, מאותו עולם. לא, אבל הם אולסטרים, כוכבים, דור. בשבילנו הכוכב זה אתה, תחליף את הנעליים. לנעליים קצת יותר אלגנטיות. אני גם פה לא מסכים איתך, סליחה. אני יודע, עם הטרנינג והכל, כן. קל, אני הולכת הביתה. פה אתה לא מסכים איתי? אני דור, אני מאוד אוהב את הסטייל של דור. אני גם אוהבת את הסטייל שלו, לא עם החליפה והנעלי... אין לי אומץ להתלבש ככה, אבל... לא עם החליפה והנעלי כוכבים. אבל הוא יודע את העבודה דווקא. הוא יודע את העבודה. לא פה. אז במקרה גם בחר שלושה אנשים שבאמת יודעים להתלבש. כולם כאן יודעים להתלבש בערוץ. כולם כאן יודעים להתלבש בערוץ, חוץ ממך כנראה קרה. ברור, לא, אני אבל גם יצאתי מהמשחק. אבל אני רק נותנת ביקורות כדי להשתדרג. ההופעה של דור בלך עם החליפה ההורסת הזאת, ואני יודעת שהוא גם מתגלח לפני השידור והסתפר והוא נראה באמת פגז, אין לי בעיה עם ההגבהה,
רק נעליים קצת יותר אלגנטיות. אל תשכחו אתם הכתבים שאתם אמנם רואים אתכם מותן ומעלה, אבל יש גם אנשים שנמצאים מסביב. כן, התמונה הזאת תגיע להם בוואטסאפ מגורמים של דור. כן, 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 בסדר. אני שוב, גם כאדם נמוך, אני יכול לגמרי להזדהות עם ה... ואין בעיה עם זה. מה לעשות שרואי זריאן, מישהו השתולל שם עם הגנטיקה שלו ו... לגמרי. גם לגמרי. עגזים, עגזים קצת באורך. אוהבת את כולם, כן? במידה שווה. פיס אנד לאב, אני עכשיו יוצאת מפה מסוכלת, אבל אני... לא, לא אמרת שום דבר. סטף.